חדשות ספורט יום רביעי 26 בפברואר, משחקי שמינית גמר ליגת אלופות גומלין עוד יהיה. אתמול באיטליה נפולי וברצלונה נפרדו בשוויון 1-1, גריזמן השווה את התוצאות במחצית השנייה. צ'לסי הפסידה אתמול 0-3 לבאיירן מינכן, המשחק היה באנגליה. היום בשמינית גמר ליגת אלופות ליון מול יובנטוס וריאל מדריד מול מנצ'סטר סיטי. שבוע שעבר בשמינית גמר ליגת האלופות אטלנטה ניצחה 4-1 את ולנסיה. טוטנהאם הפסידה 0-1 ללייפציג. אתלטיקו מדריד ניצחה 1-0 את ליברפול. דורטמונד ניצחה 2-1 את פריס סן ז'רמן. כדורגל. הפועל ירושלים פורקה. כדורגל. אמיר תורג'מן יחליף את אופיר חיים באימון קבוצת הפועל כפר סבא. נאחל המון בהצלחה למאמן האדיר והמצוין אמיר תורג'מן, שיאמן כאמור את קבוצת הפועל כפר סבא. עד כאן חדשות ספורט. המשך יום נעים לכולם. כל טוב ולהתראות.